בואו נדבר רגע על כסף. כסף הוא אנרגיה, וכמו כל אנרגיה, הוא נמשך לתדר של יש. אז אם את מרגישה שהכסף בורח ממך, או שקשה לך לסגור את החודש, אז כנראה שאת נמצאת בתדר של חוסר. יש כלי שנקרא שיטת ה-333, שהוא כלי עוצמתי לתכנת מחדש את התת מודע שלך לשפע. אז איך זה עובד? במשך 3 ימים, 3 פעמים ביום, את כותבת ברצף 3 פעמים את משפט השפע שלך. לדוגמה, אני מגנט לכסף, והוא מגיע אליי בדרכים צפויות ובלתי צפויות, בקלות וללא מאמץ. בזמן הכתיבה, את חייבת להרגיש את השמחה, את הרווחה, כאילו הצ'ק כבר אצלך ביד. ולמה 3? כי זה מספר של יצירה והתגשמות. כשאת עושה את זה, את יוצרת חיווט חדש במוח. בקליניקה אנחנו משלבים את זה עם עבודת שחרור חסמים כלכליים שיושבים אצלנו עוד מהבית של ההורים. אז השפע מחכה לך. את רק צריכה לפתוח לו את הדלת. ואם את מוכנה לאתגר הזה, לקחת על עצמך את האתגר, תכתבי פה בתגובות, אני מגנט לשפע, וצאי לדרך.